אני מכין לי איזה פיתה טעימה עם פרגיות, פרגיות חריפות. אתמול עשינו על האש והוצאתי לי איזה שני שיפודים מהחבילה, והיום בצהריים פשוט הרבבתי עם איזה כפית קדושה של חריף. אז אני הולך לעשות את זה עם תבלינים ובצל ושום. נכניס את הפרגיות וחתכתי את זה לקוביות קטנות מהשיפוד, אפשר עם השום גם. תן לזה שתי דקות. אני מוסיף קצת תבלינים, קורקום, פלפל שחור, פלפל שטח חריף, פפריקה, מלח, קצת אגוז מוסקת, קצת ציפורן, מה שאתם אוהבים. נראה לי קצת יבש מדי, אפשר להוסיף קצת מים, רוטב סויה, רסק עגבניות עם מים, אני אוסיף לי קצת וויסקי. האלכוהול מתאדה אז ככה שנשאר רק הטעם בעצם. עכשיו זה פרגיות, זה לא אמור להיות הרבה זמן, עוד דקה שתיים אני מוציא את זה כי זה מוכן מהר. אפשר להוסיף פטרוזיליה קצוצה, כדי לדעת אם זה מוכן או לא פשוט לוקחים חתיכה וטועמים. סבבה, עוד דקה אחת. הארוחה שלי מוכנה, פרגיות בתבלון חריף עם תוספת של בצל ושום ותבלינים, בפיתה עם טחינה וחומוס ומלפפונים חמוצים קצוצים. רע לא יכול להיות.
קצת מהתענוג הזה. קצת מלפפונים חמוצים. טחינה קצת. ובתאבון לי. וואי, איזה טעים. סוף. הכנתי לי את החצי השני, שיהיה בתיאבון.